יותר כואב לעשות שעבה. נשבעת. תראי איך פתאום נהיה לי כזה, אמא. כזה. כן. אני יכולה לצלם אותך? לכל הממסיתות שצופות בי ורוצות גם קצת השראה. עשי כועסת? קשה לך? לא יודעת לכעוס. לא, פחות. אמא, לקחתי לך ג'ינס. לקחת לי מה? ככה עם החיסר. או. אז לתום רשמת, נכון? דוקטור? כן, צום רשמתי. ולרוני? רוני עשיתי ככה. דוקטור אברהם. תודה רבה. בכיף, ביי ביי. מהמם, אנחנו נתראה עוד שבועיים. בכיף. נעשה עוד מסיבה. אין שום בעיה. תודה. אני טוב, אז את רוצה שנקבע עוד שבועיים? כן, אני אצא לכם, בסדר? בסדר. תראי איך רואים ישר, אמא. רואים. תקשיבו, המקום מהמם ביופיו. מהמם.